שלום לכולם, אנחנו בשיעור מספר 2 בקורס תכנות משחקים ביוניטי. השיעור קודם למדנו מה זה יוניטי, איך מתחילים לעבוד איתה, איך יוצרים פרויקט חדש. והיום אנחנו נתחיל ממש להתעסק בכתיבת קוד. אוקיי, נלמד מה זה משתנים, מה זה מחלקות, ואיך לכתוב קוד בצורה תקינה. מה שכן, אם יש לכם משהו שלא עובד עוד מהשיעור הקודם, משהו ש... לא מסתדר ביוניטי, משהו בוויז'ואל סטודיו, כל התקלות האלה, חשוב שקודם כל תגידו לי על זה בפון, לפני שאתם מתחילים את השיעור השני, ותגיעו לשיעור השני רק אחרי שכל התקלות נפתרו. אז המטרה של היום, נלמד מה זה כללי כתיבת קוד, איך כותבים קוד בצורה תקינה, מה זה מחלקה, משתנים, פונקציות, פקודת פרינט שמאפשרת לנו להדפיס על המסך, וחלון קונסול, שזה חלון ה... מתכנת. אוקיי? השיעור הזה מיועד לתלמידים שמגיעים ללא רקע קודם בתכנות לגמרי, ואם יש לכם רקע קודם משפה אחרת, אז אתם תראו שיהיה לכם קצת יותר קל להבין. אז קודם כל תזכורת מהשיעור הקודם, אנחנו צריכים לדעת היום איך יוצרים פרויקט חדש, איך מוסיפים אובייקט למסך, ואיך יוצרים קובץ סקריפט. אלה דברים שעשינו בשיעור הקודם, ואנחנו צריכים פה לדעת לעשות אותם בעצמנו. אז בואו ניכנס לתוכנת יוניטי, נלחץ על New, וניצור פרויקט חדש מסוג 3D. אוקיי, אני אקרא לזה היום Lesson 2. שיעור שני, תזכרו איפה אתם שומרים את זה כמובן, ו-Create. טוב, אז יוניטי עלה, והדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה קודם כל להוסיף אובייקט למסך. אני אלך ל-Game Object, 3D, ואני אוסיף קיוב. לא משנה מה אתם מוסיפים כרגע, אנחנו עדיין לא מתחילים להזיז אותו ולעשות איתו כל מיני דברים, אלא רק אני רוצה שהוא יהיה במסך, כי כשאני רוצה להפעיל קובץ סקריפט מסוים, אני חייב שהוא יהיה משוייך לאובייקט כלשהו. אז חשוב שיהיה לפחות אובייקט אחד במסך, במקרה שלי זה קובייה, ועוד מעט את הסקריפט אני אגרור לקובייה כדי שהסקריפט יעבוד, ואני אוכל לראות את הפקודות שבו, אבל הקובייה כרגע תישאר פה, ואנחנו לא עושים איתה שום דבר. אז מה שנעשה עכשיו, קליק ימני למטה, Create Folder, ולפולדר אני אקרא Scripts. Okay? זה לא חובה כמובן, זה בשביל להיות מסודרים, אמרתי לכם שיעור קודם, כל הסקריפטים צריכים להיות בתוך תקיית Script. נכנס לתוך Script, ושוב, קליק ימני, Create C-Sharp Script, ואני אקרא לו Code. ואם אתם זוכרים טיפ חשוב משיעור קודם, אם קראתם לסקריפט שלכם בשם כלשהו, תוודאו שהשם הזה זה גם השם שמופיע במחלקה. אתם רואים פה. פה מופיע קוד וגם פה מופיע קוד. אם אתם רואים שהשם הוא לא אותו שם, צריך להיכנס לסקריפט ולשנות את השם לשם שמופיע פה. זה השם החשוב. אוקיי? אחרת יהיה לכם בעיה לגרור אותו. מה זה אומר לגרור? אני רוצה לקחת את הסקריפט עכשיו ולגרור אותו לקובייה. אני אקח אותו ואני אגרור אותו או לפה, או לפה, לשם של הקובייה, קיוב. איך אני יודע שהוא בפנים? לוחץ על קיוב, ולמטה, שימו לב, מופיע לי כאן קוד סקריפט. פה למטה, זה אומר שהסקריפט כרגע משוייך לקובייה. כמו שאמרתי, חובה לשייך אותו לאובייקט אחד במסך. במקרה שלי, האובייקט הזה הקובייה והסקריפט משוייך לקובייה. אם גררתם והופיע לכם הודעת שגיאה וזה לא עובד, רוב הסיכויים הם שקראתם לסקריפט בשם אחר ממה שמופיע פה, ששיניתם שם ולא שיניתם פה, מה עושים? נכנסים פעמיים, משנים או מוחקים ויוצרים חדש, זה גם אפשרי. אבל אני מעדיף פשוט להיכנס פה, בוא נחץ פעמיים על הסקריפט, נפתח לי ויז'ואל סטודיו. ובואו נסתכל מה השם של המחלקה שלנו, המחלקה הזו אומר קלאס, למה זה יצא לי? בואו נגדיל את זה יותר. זהו, עכשיו זה גדול. שימו לב, שם המחלקה, קוד. מחלקה זה קובץ הסקריפט, ככה קוראים לה, באנגלית זה נקרא קלאס. פאבליק קלאס, קוד. קוד זה השם שהגדרתי, אותו שם שהגדרתי פה. אם אתם רוצים לשנות, תשנו גם פה וגם פה. אוקיי? אז ככה, בואו נבין עכשיו איך הולך כל הסקריפט הזה, אוקיי, ולמה הוא בנוי בצורה כזאת מוזרה, אז בואו נתחיל. אז, ועוד כמה דברים שלא דיברתי עליהם שיעור קודם, טיפים לשימוש מהיר.
אוקיי? QWERT, מה זה אומר? זה אומר שאם אתם עכשיו רוצים לעבור בין מצבים פה, ולא רוצים ללחוץ פה, אתם יכולים לעשות עם המקלדת QWERT, אתם רואים? זה מחליף לכם בין המצבים, בלי ללחוץ, מקצר את הזמן. Alt, על Alt כן דיברתי, אמרתי שאם אתם רוצים לשנות זווית, לוחצים על Alt רצוף, ואז אפשר לשנות זווית איך שתרצו. ועוד דבר אחרון, גלגל את העכבר, זה אתם בטח יודעים, קדימה, אחורה, כדי להגדיל או להקטין את התצוגה. Okay, אלה כמה דברים חשובים שיעזרו לכם לעבוד במהירות ב-Unity. אז יצרנו פרויקט חדש, יצרנו Game Object, ויצרנו גם סקריפט, ועכשיו אנחנו עוברים ל-Visual Studio, ומתחילים לעבוד, וכמובן שגם עשינו שיוך בין הקוד לבין האובייקט. טוב, אז הגענו למחלקה. מחלקה שבאנגלית נקראת קלאס, זה בעצם קטע קוד בתוכנה שבתוכו כותבים את כל מה שקשור בעצם למשחק עצמו. כל מה שמפעיל את המשחק אנחנו הולכים לכתוב בתוך המחלקה הזאת, okay? כאשר התכונות שלה נקראות משתנים והפעולות פונקציות. מה זה בעצם אומר? מה זה פעולות ומה זה תכונות? אם תשימו לב, יש לנו כאן שתי פונקציות, פונקציה אחת קוראים לה start ופונקציה אחרת קוראים לה update. מה שאני כותב בתוך ה-start קורה בתחילת המשחק, מה שאני כותב בתוך ה-update קורה כל הזמן. אוקיי? זה נקרא פונקציה. אוקיי? הפעולות שבעצם מתרחשות יהיו בתוך הפונקציה. כלומר, פה יהיו הפעולות, פה ופה. אוקיי? אז זה מה שנקרא פעולות. כל קטעי הקוד שבעצם גורמים ל... שחקן או לאויב או למשהו במשחק לעשות משהו, הם נקראים פעולות, ואותם אני כותב בין הסוגריים המסולסלות, פה ופה. כל הדבר הגדול הזה נקרא קלאס מחלקה, והוא מתחיל בעצם פה, שימו לב, יש כאן סוגריים שמתחילות פה, ומסתיים פה. אוקיי, אז כל מה שאני כותב, בעצם אני כותב אותו בתוך המחלקה הזאת, שנקראת, במקרה שלי, קוד, זה השם שלה, יכולתי לתת לה איזה שם שאני רוצה, אוקיי? אתם לא מוחקים שום דבר פה, דיברנו על זה, לא את הסוגריים פה ולא את הסוגריים פה ולא את הסוגריים פה ופה, שום דבר אתם לא מוחקים, כי אם תמחקו יש שגיאה בקוד. מה שעוד אתם לא מוחקים זה את שלושת השורות פה למעלה של ה-using, שהן בעצם מאפשרות ל-Unity להכיר את הפקודות, שאני אכתוב פקודה מסוימת, הוא ידע להשלים לי אותה, כי הגדרתי לו למעלה בדיוק את ה... יוזינגים, כלומר איזה דברים הוא צריך לדעת בקטע הקוד הזה. אז אתם בעצם לא מוחקים פה שום דבר. אוקיי, אז דיברנו על מבנה המחלקה, דיברנו גם על היוזינגים שאנחנו לא מוחקים אותם, ועכשיו בואו נגיע לחלק החשוב שזה משתנים. אוקיי, משתנים בעצם זה... אלו שהם תאים, תאים בזיכרון של המחשב, שבתוכם אפשר לשמוע נתון מסוים. אוקיי, מה זה נתון? זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות שם, זה יכול להיות מספר. למשל, תראו את הדוגמה פה, הראיתי את הפאקמן הזה, למשל קוראים לו A והוא בן 8, אוקיי? מה זה נותן לי בעצם להגיד שהוא A והוא בן 8? ברגע שאני יודע איך קוראים לו ואני יודע מה הערך שלו, אז אני יכול לשמור את זה בתוך הזיכרון של המחשב. איך אני שומר את זה? אני כותב בקצרה. A שווה 8. אוקיי? פשוט ככה. A שווה 8, זה אומר שהמשתנה שלי קוראים לו A, הערך שלו שווה 8 כרגע, הוא יכול גם להשתנות בעתיד, אז שם המשתנה זה A, הערך 8. אוקיי? יכולתי לתת לו איזה שם שאני רוצה, ויכולתי לתת לו איזה ערך שאני רוצה. אבל ברגע שאני נותן לו את הדבר הזה בתוך משתנה, אני בעצם מכניס אותו לזיכרון של המחשב, ואני יודע שהוא לא ימחק לי. זה כל המטרה האחרת, הוא פשוט לא היה נשמר. איזה סוגי משתנים יש לי? יש לי משתנים מסוג string שהם מכילים טקסט, יש לי int שזה מספר שלם, ויש לי float שזה מספר לא שלם, כלומר 1.5, 2.8, מספר שיש לו שארית. אוקיי? אז תזכרו את שלושת המשתנים האלה, זה חשוב, string, text, int, מספר שלם, ו-float, מספר לא שלם, אוקיי? ויש לי כמה שאלות הבנה שאני רוצה שתנסו לעשות אותם עכשיו לבד בעצמכם. אפשר להסתכל על השקופית הקודמת, אוקיי? string text int מספר שלם float מספר לא שלם,
להתחיל לפתור את שלושת השאלות האלה. אוקיי? תחשבו, קחו לכם כמה דקות, ואני מראה את הפתרון עכשיו.